טוב. עוד כניסה לבלוג המצולם שלי. התאריך היה מ-4 לפברואר 1900. אתם רואים מרוב התעקשות, 4 לפברואר 2014. היום אני כבר לא זוכר כמה זמן עבר מאז הכניסה האחרונה שלי לבלוג. בכל מקרה, היום מורה גדול בבריזם הטיבטי הגיע לארץ, קרפו לבסנג הגיע צ'אמטרול, רינפוצ'ה הגיע, ביוק חזרתי מנמל תעופה לבקר, לאסוף אותו, לפגוש אותו בפעם השנה בביקור הזה. היה מאוד מיוחד, התרגשות. היה משהו מוזר שהסתכלו עלינו כל מיני מוזר בדיוק, רובם, רוב האנשים שהסתכלו עלינו בצורה מוזרה היו יהודים דתיים בכיפות שחורות, כיפות ה... לא, לא. חשבתי שהיה גם אחד עם שתיים מן שסתכל. למה זה מפריע לי? אני עוד לא יודע איזה, נראה איזה חיפוש שאני צריך לעשות עם עצמי. להתראות ברשומה הבאה. תודה שישבת.